בשקט יחסי, כמעט בלי דיון ציבורי רחב, מתגבשת בישראל אחת הרפורמות המשמעותיות ביותר שידע תחום האכיפה התחבורתית בעשורים האחרונים. המהלך המרכזי של מערך האכיפה החדש אינו מתמקד בניידות, אלא במעבר חד לאכיפה אלקטרונית. אז מה צפוי לנו בעתיד הקרוב בכבישים? במהלך השנה הקרובה צפויה פריסה נרחבת של מאות מצלמות טקטיות חבויות. המצלמות אינן מוצבות בנקודות קבועות ואינן מסומנות. הן מותקנות על עמודי תאורה ובצידי הדרכים, ניתנות להעברה בין מוקדי סיכון ומחוברות למערכת מרכזית הפועלת מרחוק. בניגוד למצלמות המהירות הוותיקות, א'3, שדרשו פריקה ידנית של נתונים, כאן הכל מתבצע באופן מקוון. העבירה מתועדת, הדוח מופק ונשלח הנהג בדואר ללא עצירה, ללא שוטר וללא שיח בשטח. המצלמות הללו מתעדות שורה רחבה של עבירות, כדוגמת שימוש בטלפון נייד בזמן נהיגה, אי מתן זכות קדימה, חציית קו הפרדה וחריגות מהירות.